אומר רבנו ככה, הכלל הוא שצריך לבקש שלום. זה השיא כבר מחוברת לתורה הזאת. הכלל שצריך לבקש שלום, שיש שלום בין ישראל, ושיש שלום לכל אחד במידותיו. היינו שלא יהיה מחולק במידותיו ומאורעותיו, שלא יהיה לו חילוק בין בטיבו, בין בעקו. תמיד ימצא בו השם יתברך. היינו, בהשם מעלה לדבר, באלוקים מעלה לדבר. אז אומר פה רבנו, שהכלל זה שצריך בן אדם, כל הזמן צריך לבקש שלום. לבקש, לחפש שלום, לבקש שלום. אז הוא אומר, קודם כל, באמת שיש שלום בין ישראל, קודם כל, בתוך בינינו, בתוך עם ישראל, בתוך כל החלקים וכדומה. אבל הוא אומר, קודם כל, שיש שלום לכל אחד במידותיו. מה זה שלום לכל אחד במידותיו? היינו שלא יהיה מחולק במידותיו ומאורעותיו. שלא יהיה לו חילוק בין בטיבו, בין בעקו. מה זה טיבו ועקו? זה גם קשור למה שדיברנו קודם, של איך אני מגיע למצב שאני מרגיש שלום וחיבור בין אם יש לי מבחינה חיצונית מקום שהוא טוב של עונג, ובין אם מבחינה חיצונית יש לי מקום שהוא הפוך של עקו, של תעוקה, של משהו שמעיק עליי. אולי כן נסגור. לא נורא. איך אני מגיע למקום שאני מרגיש שלום, בין אם בחוץ יש משהו שמעיק עליי, בין אם בחוץ יש משהו שהוא נעים לי, שהוא טוב לי. אז אומר פה רבי נחמן שיש פה שני דברים שעוזרים לנו להגיע לדבר, למצב הזה. אחד, על ידי התורה, על ידי מה ימצא השם יתברך, בין ביתי ובין בעקו, איך אני אמצא את הקדוש ברוך הוא, איך אני אמצא את הקדושה, איך אני אמצא את המקום הרוחני הגבוה, בין כשטוב לי ובין שלא טוב לי, על ידי התורה, הנקראת שלום, כמו דעת אמר, בכל נתיבותי השלום. על צד אחד, על ידי התורה. ועל ידי צדיקים, שנקראו גם כן ברית שלום. אז או שאני מתחבר לתורה עצמה, או שמתחבר לצדיקים, שידוע שהצדיקים הם דבוקים כל הזמן בשם יתברך, אז אם אני מתחבר לצדיקים, אני מחובר השם. והתורה, כתוב שהיא ממוצע מחבר בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל. אני דבוק לתורה, אני מתחבר השם יתברך. מחמת זה, יכול לאהוב את השלום בכל מקום. הם בטיבו והם בארקו וכו'. ויכול להיות שלום בין ישראל ולאהוב זה את זה. טוב, זה קודם כל, הרבה פעמים בתורות של רבנו, רואים שהוא מתחיל במה צריך, או מה רוצים, או מה חסר וכדומה, ואז הוא מביא לזה את התשובה, מה התשובה לזה, ואז בשאר התורה הוא פשוט מפתח את זה, ועמיק את זה, ומביא את זה להבנה שאנחנו יכולים להבין. אז מה זה לא להיות מחולק במידותיו ומאורותיו? מה אתם מבינים בזה? טיסה 364 ל... הם עושים נאומן עכשיו. מי? לא יודע. הם. טוב. אז מה זה המקום הזה של... שלא יהיה מחולק במידותיו ומאורעותיו. מה זה אומר לכם? מה זה שבן אדם לא מחולק? שמה יהיה? שלא יהיה ספקות ושלא יהיה בעד ונגד, שהכל יהיה מחובר. מה רציתי להגיד? אמרתי שאולי יילחם עם עצמו. שיילחם או שלא יילחם? שלא יילחם, זה השלום. שהוא לא יילחם עם מה שקורה לו. איך? על ידי התורה, שנקראת שלום, ועל ידי הצדיקים. אז עכשיו נתחיל לראות על מה מדובר. בעצם מה שהוא אומר, רבנו פה, זה שכדי שתוכל, שלא יהיה לך חילוק בין בטיב ובין בעקו, אתה צריך למצוא את הקדוש ברוך הוא בכל דבר שאתה עושה. כי ככל שאתה מוצא את הקדוש ברוך הוא בתוך מה שאתה עושה,
אז זה לא כל כך משנה, מה אתה עושה? אם אתה מוצא, נגיד שיש לבן אדם, חבר הכי טוב שהוא לא ראה המון המון זמן, הוא מאוד מאוד רוצה לפגוש אותו. תחשבו על איזה חבר, חברה, שלא ראיתם שנה, ואתם מאוד מאוד מתגעגעים אליהם, ורוצים לפגוש אותם. עכשיו אתם בתור למס הכנסה, לא עלינו, זה שומה, לא יודע, פתאום נמציא לכם איזה... זה מה? לקבל החזר, למה? לא, לא, לא לקבל החזר, להפך. זה משהו לא נעים. ואתם תקועים בתור הזה, פתאום אתם מסתובבים לצד, ומי אתם רואים שם? את החברה הכי טובה הזאת, יו, מה אתה עושה פה? אני עכשיו התקשרו אליי, זה, אני צריכה לבוא לפה, זה. אתם במקום הכי גרוע מבחינה חיצונית, כביכול, אבל כיף לכם. איך כיף לכם בתור למס הכנסה? כי החברה הזאת שכל כך אתם מתגעגעתם אליה, היא איתכם שם. אז אומר רבנו פה, שאם אתה מוצא בכל מקום את השם יתברך, אז ההלבשה החיצונית היא פחות חשובה. אם זה נחשב אצלי טוב, או נחשב אצלי לא טוב, סליחה, אם אני מוצא שם את השם יתברך, אם אני מצליח למצוא גם במקום הזה את השם יתברך, אז הוא כבר הופך ל... הוא כבר לא לא טוב. כי יש שם את השם יתברך. הלא טוב זה המקום שכביכול יש שם הסתרת פנים. כביכול הקדוש ברוך הוא לא שם, אז זה לא טוב עכשיו. אבל אם אני מוצא שם את השם יתברך, אולי זה יהיה לא נוח המקום הזה. יכול להיות שעדיין זה יהיה לא נוח. אבל זה כבר לא לא טוב. אני כבר לא חייב להילחם עם זה. אני יכול להגיד, אוקיי, פה הקדוש ברוך הוא שם אותי, זה מה שאני צריך לעשות עכשיו. והנה הוא נמצא פה איתי, הוא לא עוזב אותי. המקום הלא טוב זה כשאנחנו מרגישים שהשם יתברך לא שם. כשאנחנו מרגישים שבמקום שאנחנו נמצאים אין קדושה, אין טוב, אין חיבור רוחני, אין אמת, אז אנחנו מרגישים לא טוב. אנחנו מרגישים שזה לא טוב. אבל אם אנחנו מבינים שזה בדיוק לטובתנו, וזה בדיוק הטוב שלנו, וזה העניין, ופה זה דווקא צריכה להיות העבודה שלנו, ועל זה אנחנו מקבלת השכר וכדומה וכדומה, אז אנחנו שמחים שאנחנו נמצאים במקום הזה, אפילו אם הוא לא נוח חיצונית. נכון. בוא נגיד, לא אמרתי שאת צריכה ללכת לשם, אבל אולי קרה לך פעם בחיים, שהגעת לכל מקומות שלא נעימים לך. קרה לך? לי זה קורה לפעמים. עכשיו רבנו אומר, מה עושים כשמגיעים לכזה מקום? כשבן אדם מגיע למקום, לא שהוא מכתחילה אומר עצמו, אני יכול ללכת או לשיעור, או לאיזשהו מקום שהרביצו לי עם פטיש. מה כדאי לעשות? איך עם הפטיש? זה לא מזוכיזם, זה לא שיעור בסבל עצמי. אבל הרעיון זה שכשיש לך אפשר, כשאתה נמצא במאורה מסוים, נמצא במקום מסוים, אז מה אתה עושה שם? אם טוב לך שם, נחמד. ואם לא טוב לך, מה אתה עושה? מה עושים? קם והולך. תחפש את הת... אבל לא... אתה חייב להיות שם. אבל לא... אתה חייב לבצע את התגולה, תמצא את הטוב גם... קם והולך, למה להיות במקום שלו טוב? למה? אני אתן לך דוגמה. נגיד בן אדם עובד באיזושהי עבודה. תכף רבנו ידבר על זה. באיזו עבודה שהיא מאוד גשמית, והוא לא מרגיש שם חיבור לקדוש ברוך הוא, והוא לא מרגיש שם חיבור לטוב, וזה הפרנסה שלו, והוא עכשיו כרגע לא יכול ללכת מאיזושהי סיבה, הוא גם כבר הלך לשתי עבודות אחרות, וכל פעם זה אותו דבר, עודף אחריו, התחושה הנוראית הזאת, ועכשיו הוא שמה. מה זה? כן, אפשר לסגור. ועכשיו, נכון שהוא יכול להחליף עבודה, בעזרת השם שיהיה לו עבודה טובה, אבל כרגע זה המקום שהוא נמצא בו. הוא הבטיח שהוא יהיה שם עד 8 בערב. לא קרה לך פעם איזה דבר? מה לעשות? כן, אבל זה בחירות בחיים. אתה בוחר להיות במקום שלא טוב לך, או שאתה לא בוחר, אז אתה קם והולך. ואיך אתה אומר, אתה מחפש משהו עם אמונה, אבל לא תמיד... משהו יותר טוב. אבל לא תמיד בן אדם יכול לקום וללכת. לא, הוא צריך לנסות לקום וללכת. הוא לא אמור לרצות להישאר. לא יודע, לא יודע, נגיד, אני אתן לך דוגמה. אבל הסיטואציה שהביאה אותי. לא יודע, מישהו שואל... אני צריך לחשוב שזה שאני נמצא פה עכשיו, זה טובתי, ולראות איך השם נמצא. רגע, רגע, אבל... ויחד עם זה, לנסות לצאת מכאן. אם באדם שובר את הרגל, לא עלינו, מה עושה? זה מה שאני אומרת. רגע, שנייה. דוגמה, באדם שבר את הרגל. כן. עכשיו, אם רגל שבורה, לאן הוא יוצא? הוא לא חצת מהגבס, הוא תוך הגבס. אז אני אומרת, יש נדרים, מה שאתה יכול לשנות, ומה שאתה יכול לרצות לצאת, אתה צריך לנסות. לא אמרתי שלא, אני רק אמרתי
שרבנו... זה שעכשיו רע לי, זה שעכשיו אני נמצא במקום שלא נעים לי, לראות שפה, נכון. יש פה משהו, זה לא סותר אחד את השני. מצד אחד אני צריך לנסות... כן, זה לא... שלא יהיה לי רע. מצד שני, ברע לראות שזה, לחשוב שזה טובתי, ובאמונה לחשוב שזה... בסדר הכל רבי נחמן אומר שיש בגדול שני מצבים שבן אדם מרגיש. או שטוב לו, או שקשה לו. בין בטיבו, כשטוב לו, או אקו, כשהוא מרגיש תעוקה, שמשהו שמעיק עליו. עכשיו אומר רבנו, איך אני אמצא את השלום גם פה וגם פה? כמובן שאם תוכל להיות כל הזמן בטובו, אם יש כזה דבר, מעולה. אבל כל העולם הזה מלא חסרונות. תמיד יש... קשה זה לא ההפך. מה זה? קשה זה לא ההפך. הוא כותב פה, טיבו ואקו. מועקה זה לא קשה, מועקה זה ההפך. אז הוא אומר מועקה, הוא לא אמר קשה, נכון, את צודקת, הוא אומר מועקה. מקום שטוב לו, מקום שמעיק לו. אוקיי? אז מעיק לו. עכשיו אומר רבנו, גם כשמעיק לך, כשטוב, ואני אומר, ברור שזה טוב. למרות שגם כשטוב צריך לחפש הקדוש ברוך הוא. ואני יכול להרגיש מין טוב מנותק כזה. בכל אופן, אומר כזה דבר. אז בן אדם, כביכול אומר, אין פה, במקום הזה אין טוב. אני הייתי יום איזה יום זה היה? יום חמישי, לא, יום רביעי בלילה ויום חמישי. הייתי בשני מקום. ביום רביעי בלילה הייתי באיזשהו אירוע. אירוע מאוד דתי כזה, זה... לא הכרתי שם אף אחד, וגם מי שהכרתי... הכרתי אחר כך, בהתחלה לא זה. זה היה באיזו עיר חרדית, ואמרתי לעצמי, גם פה הקדוש ברוך הוא נמצא. ישבתי באירוע הזה, היה שם כל מיני דברים שהפעיל, לא משנה מה, אמרתי, גם פה הקדוש ברוך הוא נמצא, תדע לך. ולמחרת בבוקר הייתי אצל רופא שיניים, שהחליט שהסתימה שלי צריכה להיות מאוד מאוד ארוכה, וזה מאוד מאוד מורכב, ותדע לך שזה ייקח עוד הרבה זמן. ואמרתי לעצמי, גם פה השם ידברך נמצא, גם פה וגם פה וגם... ובכל מקום, זה מקום של עבודה פנימית, כי זה להגיד, כי... בעומק זה, כל ההסתרה היא המקום לכל הקשיים שלנו בחיים. יש תורה שרבנו מדבר על זה, שרבנו מסביר, זה בעצם מבוסס על האריזל, שאני אסביר את זה ממש ככה במילים כלליות, שלא נרוס אם יש פה קורסי קבלה, שלא נרוס את זה, ממש בכללי. כשהקדוש ברוך הוא רצה לברוא את העולם, אז התיאור הוא שהיה אור אינסוף שממלא את כל העולמות. מה זה אור אינסוף שממלא את כל העולמות מבחינתנו? זה שהיה כביכול מציאות של השם ידבר בגילוי כל הזמן. עכשיו, כדי לברוא עולם שיש בו בחירה, מה הוא היה צריך לעשות? לצמצם את העולם, להקטין, כאילו ליצור מקום כביכול חשוך, שאז אפשר בכלל יהיה לבחור בו. אם אני רוצה עכשיו שהילד שלי יסתדר, במקולת, שהוא קונה במקולת משהו, אני רוצה ללמד אותו להסתדר לבד, שיקנה בעצמו. אז אם אני כל זה הולך איתו, ואני זה שמשלם, ואני זה שבוחר, והוא רק נשרח לידי, אז יהיה לו קשה ללמוד, נכון? אבל אם אני נותן לו כסף, והוא הולך למקולת, והוא בוחר בעצמו את הממתק, או את לא יודע מה זה יהיה, את האוכל, שאתה לו איזו רשימה, והוא הולך והוא משלם, אז הוא לומד, נכון? אבל אם אני נמצא כל הזמן לידו, וכל הזמן רואה שאני שם, אז הוא, ברגע שלא יסתדר משהו, אפשר להעביר את זה אליי. דוגמה ברורה? או להסביר שוב. או להחליף. עדיין אני יכול לעמוד בקצה של המקולת, ולהסתכל, לראות שהכל בסדר, שאם הוא צריך עזרה, אני יכול לגשת אליו. אבל הוא מבחינתו לבד עכשיו שם. הוא עם המוכר, הוא צריך להתמודד, הוא כזה ילד קטן מול כל האנשים הגבוהים, והוא צריך להוציא את הכסף. אבל אני... נמצא באזור, אני מסתכל עליו כל זה, אני כל זה נמצא שם. אז אני נמצא במקולת או לא נמצא במקולת? תכף זה יתחבר, אל תדאגו, זה לא משהו כך מנותק. מה? אתה נמצא, אבל בתור שומר ולא בתור מסיב. בתור, אבל הילד עצמו, הוא יודע שאני נמצא או לא? לא. הוא לא יודע. הוא חושב שהחנות ריקה ממני, שרק הוא בחנות. ואני יודע שאני נמצא שם. אני נמצא, אני שומר עליו שאם צריך משהו. בדיוק שמעתי איזה סיפור נפלא על זה. אני לא זוכר על מי זה היה, אבל זה או על יגאל ידין
או על יגאל אלון. אני לא יודע. יגאל ידין זה הרחוב פה, זה יגאל ידין. זה... מישהו מהם שהיה, מי מהם היה, אם אתם יודעים, מי... זה טריוויה עכשיו, שהיה באיזה קיבוץ, בתור ילד, והיה כאילו. עבד שם. יגאל אלון. יגאל אלון? הוא ילד בקיבוץ. איזה קיבוץ? היה את הכנרת. נוסע. אה, אז כנראה שזה, כנראה שזה שם. נוסע, לא? אז כנראה שזה שם. הוא גם ידיד, לא? לא יודע, תבדקו אחרי בויקיפדיה, אני לא... לא עד כדי כך איזה. בקיצור, הוא סיפ... גוגל יודע הכל. כן, תבדקו אחר כך. יגאל אלון. יגאל אלון, בטח יגאל אלון, בטח. בכל מקרה, יגאל. בכל מקרה, הוא היה ילד. בן 10. ואבא שלו היה שומר, הם היו קוצרים את התבואה, ליד כפר תבור. יכול להיות? מתאים? טוב. לא, זה ליד כפר תבור, אבל זה... באזור. טוב, הפרטים, זה לא הנושא העיקרי של השיעור. בכל אופן, אבא שלו, הם היו קוצרים את התבואה, והפלחים הערבים, הם היו באים בלילה, וגונבים להם את התבואה. אז היו שומרים שם עם נשק, וזה לא היה פשוט. וזה היה מאוד מעייף, אבא היה לו מאוד קשה, היה שומר כל הלילה. אז יום אחד הוא אמר לו, הוא היה בן 10, הוא אמר לו, תיקח את האקדח הזה, נתן לו איזה אקדח, ואמר, אם יבואו לגנוב בלילה, אז אתה השומר פה. זה היה מפחיד כזה, הוא היה עם האקדח, ופתאום באמת הגיעו גנבים, והוא כזה דרך את האקדח, ואז הוא שומע פתאום שתי יריות באוויר, והם כל הגנבים ברחו, הוא הסתכל אחורה וראה את אבא שלו שם. אז מה הוא אומר? אז אבא שלו בעצם כל הזמן היה שם, הוא רוצה ללמד אותו, הוא כל הזמן היה שם, הוא רק, הוא הרגיש שהוא לבד, הוא הרגיש את הפחד הזה, אבל בעצם אבא שלו כל הזמן היה ברגע, ברגע שהיה צריך להיכנס לפעולה, הוא נכנס לפעולה שם. אז הקדוש ברוך הוא כל הזמן שם, רק כדי שאנחנו, יהיה לנו בחירה בחיים, אז הוא כביכול סילק את האור שלו, ואז נראה לנו שהוא כביכול לא שם. ומה התפקיד שלנו? זה ללמוד שהוא באמת שם, ולבחור ולהאמין ולהכניס אותו לתוך המציאות שלנו. לגלות אותו בתוך הבריאה. זה מגדיל גם את כבוד השם בעולם. כשבאדם בראש שנה, כתוב שבראש שנה ממליכים את הקדוש ברוך הוא, מה הוא צריך שאני אמליך אותו? אלא מה הכוונה להמליך אותו? להמליך אותו בתודעה שלי. להמליך אותו מצידי. להחזיר את המושכות אליו. לא מצד שאני... המלכתי אותו, כי אני בחרתי, אלא אני מודה במלכות שלו. אני מכניס אותו לתוך ה... סליחה? כפר תעבור. כפר תעבור, אמרתי לכם. מי זה? יגאל? יגאל אלון. יגאל אלון, נו. אתם רואים, זה הכל... אמרנו משהו בנה, בכיתה גיל. אתה רואה? לא יודע כלום, שמעתי את זה בזה. אחרי זה הוא היה בן בקיבק, קיבוץ גינוסה. או, אז זה שתי נקודות ל... אסתי ש... יופי. והוא היה בן דוד של יגאל ידין, לא? אנחנו פה ביגאל ידין. אנחנו פה ברחוב יגאל, גם משהו. בכל אופן, אז מה שקורה זה שאנחנו מרגישים הרבה פעמים שהקדוש ברוך הוא כביכול לא איתנו. והמקום הזה הוא גורם לקושי מאוד מאוד גדול. לתחושה של בדידות, לתחושה של חוסר תקווה. לתחושה ש, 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 שמה שיותר חשוב זה חיצוני מהפנימי, לתחושה שאני צריך לגבור ולעשות דברים בכוח כדי שמשהו יקרה פה, כי אף אחד לא שומר עליי. וזה כאב מאוד גדול שיש. אחד מהעניינים שרבנו מלמד אותנו, התורות שהוא מלמד אותנו, זה התורה הזאת שאומרת, תדע לך שבכל מקום הקדוש ברוך הוא נמצא, ופה הוא מתחיל להראות לנו על מה מדובר. אז הוא אומר ככה, בסעיף ב' בתורה למד ג' כתוב, וצריך לדעת שמלוא כל הארץ כבודו. קודם כל, מלוא כל הארץ כבודו. למרות שיש את ההסתר הזה, תדע לך שהאמת היא שהוא פה. את האמת היא שהוא ממלא את כל הארץ, שהכבוד שלו ממלא את כל הארץ, כבוד השם. זה אחד. ודבר שני, ולט אתר פנוי מיני. מה זה לט אתר פנוי מיני? אין מקום שהוא פנוי ממנו, שהוא חסר אותו. ואי הוא, והוא, קדוש ברוך הוא, ממלא כל עלמין וסובב כל עלמין. מה ההבדל בין ממלא כל עלמין לבין סובב כל עלמין? ב-
באור של השם יתברך, או בשם יתברך, תלוי מסבירים את זה, בקבלה יש לשונות שונים לזה. בכל אופן, אצל הקדוש ברוך הוא יש בחינה של התגלות שלו, שנקראת ממלא כל עלמין, שזה כביכול הקדוש ברוך הוא בתוך העולמות, בסדר שהשתלשלות והדרגה לפי העולמות, ויש דבר שנקרא סובב כל עלמין. מה זה סובב כל עלמין? זה איזשהו אור, זה האור רוחני של השם יתברך, שהוא מעבר לעולמות. לענייננו, מה ההבדל ביניהם? זה שהממלא כל עלמין הוא קשור להדרגתיות, ולזה יותר מזה, כן? לא, ממלא כל עלמין זה אור שהוא כבר מצומצם לפי כלים, כן, זה אחרי מסכים. והסובב כל עלמין זה איזשהו אור כללי כזה, שהוא לא קשור. אני... ככה, נעשה עוד קצת להסביר את זה, ואז נמשיך הלאה. נכון, אז הממלא כל עלמין הוא לפי עולמות. אז הבדל בין ממלא כל עלמין לבין סובב כל עלמין, זה שממלא כל עלמין, תחשבו שיש אבא, שיש לו שלושה ילדים. ושלושת הילדים האלה עובדים אצלו במפעל. אז כל אחד הוא משלם לו משכורת לפי מה שהוא עושה במפעל. אחד הוא מנקה את המפעל, הוא משלם לו 20 שקל לשעה. שני הוא המנכ״ל של המפעל, משלם לו 500 שקל לשעה. שלישי הוא איש שיווק, הוא לא יודע, הוא משלם מחירות, הוא משלם לו בסיס פלוס כל מיני. טוב. אז זה בחינה של ממלא כל עלמין כביכול, שהוא לפי המקום שלך, המדרגה שלך, השכר והעונש, לפי מה שאתה עושה, הדרגה שלך וכדומה, אז ככה אתה, יש גילוי, יכול להיות גילוי של האור מולך, לפי הכלים שלך. מה זה סובב כל עלמין? זה כשמגיע הפסח, או חנוכה, לא יודע מתי, אז הוא נותן לכל אחד במתנה של 100,000 דולר. מה זה קשור בכלל לעבודה שלי? מה זה קשור לדירוג שלי? זה לא קשור לדירוג, לא קשור לכלום. זה סובב כל עלמין, זה כללי, זה מלמעלה. זה לא קשור לכמה התאמצת, זה לא קשור למי אתה ומה אתה. זה אור כללי כזה. הוא סובב, הוא לא בתוך הדרגה. הוא משהו כללי. כן? אתם מבינים? זה לא כל כך קריטי אולי ללמוד את זה עכשיו, אבל סתם שיהיה לכם... יש דבר שנקרא ממלא כל עלמין, ויש דבר שנקרא סובב כל עלמין. הסובב כל עלמין הוא כביכול פחות אישי. הממלא כל עלמין יותר אישי. אולי גם איפה אתה נמצא, מה קורה איתך, אני יותר אחר כך. טוב. ואפילו, אז קודם כל אנחנו, אז רבנו אומר, צריך לדעת, צריך קודם כל לחזק את זה בדעת שלנו, שמלוא כל הארץ כבודו. עכשיו, במקום אחר רבנו אומר שעיקר הדעת היא בלב. מה הכוונה שעיקר הדעת היא בלב? שאם רבנו אומר פה צריך לדעת, זה לא הדעת רק בתור רעיון. כן, טוב, שמעתי שמלוא כל הארץ כבודו. אתה צריך לעשות עבודה, צריך לעשות עבודה, של איך להכניס את הדעת הזאת לתוך החיים שלנו. שכשהפקיד בבנק צועק עליי, להבין שזה הכל מיית השם. להבין שכל הזמן אני חי בדיאלוג עם הקדוש ברוך הוא. ככל שהאמונה שלי יותר חזקה, אז זה משחק את טובתי. ככל שהשכחה יותר גדולה, אז אני מתבלבל ונאבד בעולם. אני לראות אותו בתור שליח. כן, כן, הוא חלק, כן, הוא שליח. ואפילו מי שעוסק במסע ומתן באקום, לא יכול להתנצל ולומר, אי אפשר לעבוד השם יתברך מחמת אביות וגשמיות, שנופל תמיד עליו מחמת עסק שעוסק תמיד עמהם. ואתה אומר, מה לעשות? בג'וב שלי, אי אפשר להיות רוחני. במקום שאני נמצא, אי אפשר לגלות את השם יתברך. למה? כי פה זה הכל גויים, אני עובד עם גויים, בגשמיות, בסחר עם סינים, אני לא יודע מה אני. מה לעשות פה, איך אני אגלה את השם יתברך? מה אני? אם הייתי יושב באמת את המדרש כל השבוע, אם הייתי הולך כל הזמן לשיעורים בשם ייחוד, אם הייתי זה, בסדר. אבל אני, מה לעשות? אני תקוע פה בג'וב הזה. אני בצבא, אני בזה, לא יודע איפה. אומר, אי אפשר להגיד את הדבר הזה. ואדם לא יכול לבוא ולהגיד, טוב, מה לעשות? למה? כי כבר גילו לנו חכמנו זיכרונה מברכה, שבכל דברים גשמיים, בכל לשונות האקום, יכול למצוא בהם אלוקות. שימו למה שאומר עכשיו. כי בלא אלוקותו, אין להם שום חיות וקיום כלל, כמו שכתוב, ואתה מחיה את כולם. בספר תומר דבורה, כותב הרמ"ק דבר מדהים, שהוא,
כל מי שחושב על זה קצת מבין את זה, אבל זה עדיין מדהים איך שהוא כותב את זה, שגם מי שמטריס כנגד הקדוש ברוך הוא, ועושה את הכי נגד, בעצם מאיפה הכוח מגיע אליו? הקדוש ברוך הוא נותן לו, כי אותו אחד שכזה, עם אגרוף כזה נגד, כביכול נגד הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא נותן לו את הכוח לאגרוף הזה. הוא יכול להקל אותה יד אם היה רוצה. לא, הוא נותן לו את הכוח הזה, והוא ממתין לו, שיעשה את התשובה הזה, ויבין שהוא טעה. אבל הוא נותן לו את הכוח כביכול אפילו נגדו, כי זה הבחירה. הוא נותן לו את הכוח, ולכן, גם בכל מקום הכי גשמי שיש, יש שם ניצוץ אלוקי, ואתה מחיה את כולם. הקדוש ברוך הוא מחיה כל דבר, וכל דבר שקורה במציאות, הוא נמצא שם. רק השאלה כמה אני מצליח לראות אותו. אומר רבנו, לבד שהחיות והאלוקות שם, החיות והאלוקות הזה שם בצמצום גדול ובמיעוט, באותו מקום של אקום, באותו מקום של גשמיות מאוד גדולה, אז החיות והאלוקות שם הם בצמצום גדול ומיעוט, רק כדי חיונו להחיותו ולא יותר. זאת אומרת, הוא לא רוצה לתת יותר מדי חיות שם, הוא נותן את המינימום כדי שזה יתקיים. כי הקדוש ברוך הוא צמצם את אלוקותו בצמצומים רבים ושונים, מראשית המחשבה ועד נקודת המרכז של העולם הגשמי, שם דור הקליפות. וכל מה שמשתלשל יותר ומצטמצם יותר למטה, אלוקותו מלובש שם במלבושים רבים יותר. זאת אומרת, ככל שבן אדם נמצא מחובר לעולמות רוחניים יותר וגבוהים יותר, אז הקדוש ברוך הוא יותר גלוי לו. וככל שבן אדם יותר חפור, מחופר, בתוך האדמה, בתוך העולמות הגשמיים יותר, אז יש יותר הסתרה על האור של השם. יש יותר, כביכול, יותר מתחבא. יש יותר התלבשות, מלבושים, יש יותר דברים שמסתירים את האור הרוחני. אבל הוא נמצא שם. והתפקיד שלנו זה גם שם למצוא אותו. ולא רק למעלה. אדרבה, כמה שאנחנו נופלים יותר נמוך, ואנחנו מגלים את האור מהמקום הנמוך שלנו, זה גילוי יותר גדול של כבוד השם. עוד פעם, בידה אומר, חבל שאני נמצא במקומות הנמוכים האלה, אם הייתי שם למעלה, בזה, היה יותר טוב. לא! אתה נמצא עכשיו, במקום שאתה נמצא, שאת נמצאת, כדי לגלות את כבוד השם פה. כדי לגלות את זה כאן. אולי זה לא נוח לך, נכון? רבנו לא אמר שחייב להיות נוח. גם הרופא שיניים לא היה לי כל כך נוח, למשל, בתור דוגמה. בסדר, אז שם אמרתי להיכנע לשם יתברך, כי זה היה לי שם, זה העבודה שלי בתוך זה. זה לא נוח, אבל לגלות את כבוד השם שם. בכל מקום, איך אני מגלה את כבוד השם שם? גם הרופא שיניים הזה, באתי לשם, יש לו מרפאה חדשה, וזה קרוב משפחה שלי, ופתאום ראיתי שאין לו מזוזות. יש לו מזוזה בכניסה, וטוב, הוא לא... ואז היה לי עוד תור, ואז אני טוב. אולי אני אקנה לך מזוזות מתנה. טוב, מתנה, כולם אוהבים. טוב, תביא מתנה. וזה יהיה רק מצבע כזה, זה יתאים לאלומיניום של הזה, לפי הצבע, וזה. באתי, קבעתי לשם את המזוזות. זה גילוי כבוד השם בתוך המקום הזה, שאם זה לא היה קורה, אז לא היה שם את המזוזות. אולי היה לוקח, מן הסתם שמבח לא היה צריך דווקא אותי, הוא יכול למצוא מישהו אחרי שיעשה את זה. אבל עובדה שככה הדברים קרו, ככה הדברים הסתובבו. אז איך אני בתוך המקום שאני נמצא בו, מגלה את כבוד השם, מגלה את הקדושה. איך בתוך העבודה שאני נמצא, אני עכשיו נמצא בעבודה מסוימת. אם אני יכול לעבוד לעבודה אחרת שיש בה יותר קדושה, מעולה. אבל מה אני עושה בתוך המקום שלי? זו שאלה מאוד מאוד גדולה. אנחנו רגילים לפתור את הדברים, כמו שאמרתי בהתחלה, בצורה חיצונית. לא טוב לי פה, אני עובר למקום אחר, קודם כל. זה טוב. באדם רוצה להתקדם, לשנות את התנאים שלו יותר טוב. אבל שנייה לפני זה, כרגע אתה פה. החוזה שלך הוא לעוד שבועיים, בסדר. עוד שבועיים מצאת לך בית חדש, מצאת לך חיים חדשים, עברת לאלסקה ושם אתה פתחת בית חבד, לא יודע. עכשיו יש לך שבועיים פה. אתה עובד במפעל המתכת, משעה 4:30 בבוקר, לא יודע מה. אתה עכשיו שם. איך אתה מביא את הטוב שלך לשם? איך אתה מביא את הגילוי האלוקי לשם? זה מה שהרבה מדבר עליו פה. ואז זה שלום. מה זה שלום? מה ההפוך של שלום? טוב, זו השאלה פשוטה. אבל מה הכוונה למלחמה?
תסביר. המלחמה זה מקום שבו אתה לא מסכים למה שקורה, נכון? קורה משהו מסוים, ואני לא מסכים, לא מתאים לי. אז אני נכנס למצב של מלחמה, וקשה לי מאוד לראות את הטוב שנמצא שם, וקשה לי מאוד לעשות גילוי אלוקי באותו מקום. כי אני מרגיש שהשם בא אחרי טעה, חס ושלום. הוא היה צריך לסדר את הבוס, שהוא יהיה יותר נחמד. מה זה הבוס הזה? זה בוס טעות. צריך להחליף אותו. השם בא אחרי עשה טעות פה כנראה. הוא לא יודע שאני בן אדם רגיש, והבן אדם הזה הוא מעצבן ועצבני ודורסני וחוצפה. איך הוא הביא לי כזה בן אדם? כנראה שהוא טעה, חס ושלום. אומר אחרי רבנו, לא, הוא לא טעה. יש לך משהו ללמוד פה כרגע, יש לך פה למצוא במקום הזה את השלום. אתה רוצה ללכת למקום אחר, בסדר. דרך אגב, מה אתם אומרים? אם אני לא תיקנתי את מה שהייתי צריך במקום הראשון, אז הכל יסתדר אחר כך? למה לא? אני עברתי בוס אחר, הוא יותר נחמד, הכל יסתדר. יבוא לי ממקום אחר, יגיע לי מאיזשהו... הדבר שאני צריך לתקן במידות שלי, בדרך כלל זה מחריף, כי כשבן אדם לא שומע, זה כמו שבן אדם אומרים לו, דוד, מה? דוד! דוד, תביא את ה... בסוף צריך... כמה שהוא לא שומע, צריך לצעוק לו יותר. אז כמה שאנחנו לא שומעים, השם בא אחרי, כביכול, צועק לנו יותר. כדי ש... לטובתנו הכל. אבל... לפעמים... טוב. בינתיים זה ברור מה שאנחנו מדברים עליו? לא כל כך... לשאול, זה שלא יהיה... בתוך החומר, בתוך ה... כן. מה יראו כזה... אור ממוקד, אור גדול, דווקא המקום הנמוך. לפני זה גם אמרת שכמה שאנחנו יותר שקועים בתוך החומר, אז מקבלים פחות אור. לא. מה שאמרתי זה שהאור הוא יותר ב... ייעלם. לא. מה שאמרתי זה שכמה שה... יש אור, כן? אתה חושב שיש אור. למעלה הוא כמו שהוא. כמה שהוא נכנס יותר לתוך המציאות הגשמית, הוא נהיה יותר מצומצם, יותר כאילו אחור, יותר כאילו עם קליפות שמחסות אותו, יותר עם הסתרות עליו, יותר עם... עכשיו... כן. עכשיו, הוא בפנים אותו דבר. אם אתה תצליח לגלות אותו במקום הזה, עשית דבר מאוד גדול. רק שהוא עטוף ביותר עטיפות. אז באדם בא ואומר, אני לא יכול עכשיו למצוא את השם יתברך במקום הזה. אז אומר לך רבנו, זה לא נכון שאתה לא יכול, רק שיש שם יותר קליפות, יותר הסתרות, יותר מלבושים הוא קורא לזה פה. אבל זה לא שזה לא נמצא שם. נגיד יעלום, הוא יצא מהאדמה, יכול לצאת מהאדמה, יכול להיות שיש עליו המון המון לכלוך. אבל זה אותו יעלום. כן, הוא נמצא שם. גם כשהוא הכי מלוטש, והוא יהיה על הטבעת, זה יהיה אותו יעלום שהיה לפני זה. רק שפה הוא גלוי, ופה הוא נסתר יותר. אז הקדוש ברוך הוא, האור הרוחני בעולמות העליונים הוא גלוי יותר, ובמציאות הגשמית הוא מוסתר יותר. אבל הוא מוסתר כדי שאנחנו נבוא ונגלה אותו גם במקומות הנמוכים. זה מבחינת החסידות, עבודה מאוד גדולה של היהודי. לא לברוח מהעולם, אלא להביא את הקדוש, למשוך את הקדושה לתוך העולם. לפעמים יש מקום שבאדם כן פורש מהעולם, עכשיו הוא הולך ולומד, עכשיו הוא הולך ומתבודד, עכשיו יש כל... אבל הוא כל הזמן חוזר לתוך העולם. כדי למצוא את המקום הרוחני בתוך החיים הגשמיים. למצוא את המקום הגבוה בתוך הזוגיות. למצוא כל... בתוך כל מקום שיכול להיות בו קשיים גם, בתוך אותו מקום יש גם אור מאוד מאוד גדול. וזו עבודה שלנו... לדעת שמלוא כל הארץ כבודו, ואז להביא את זה לתוך המציאות שלנו. שאלות עוד בינתיים? משהו לא ברור? החום מתשתש. אז אם יש איזה משהו ש... לא, אני בסדר. אני בסדר. אני אומר, אם כאילו מישהו מרגיש עייפות, זה כזה. טוב. כל מה שמשתלשל יותר ומצטמצם יותר למטה, אלא כותו מולבש שם במלבושים רבים יותר. וזה שגילו חכמינו זכרונם לברכה, ופתחו לנו פתח, שהמשכיל ידע ויבין, שבכל דברים גשמיים יש אלוקותו וחיותו, כמו שאמרו,
חכמנו זכרונם לברכה, נדמה שהזכרתי את זה פעם שעברה, אני לא בטוח, תת בקת פי 2, פת באפריקי 2. תוטפות, והיו תוטפות בין עיניך על התפילין, אז כתוב במסכת מנחות בגמרא, שתת, המילה תת, זה בשפה שקט קטפי, אני לא יודע מה זה קטפי, השפה הזאת זה 2, ופת באפריקי, כנראה זה שפה אפריקאית, זה גם 2. להודיע שבכל לשונות האקום יש שם אלוקותו המחיה אותה. יש הרבה פעמים מילים בשפות אחרות, שיש להם משמעות, שאתה רואה את הקשר עם עברית גם. וזה שמביא בירושלמי, אם יאמר לך אדם היכן אלוקיך, תאמר לו בכרך גדול שברומי, שנאמר, אליי קורא מסעיר. נמצא שזה האדם ששאל היכן אלוקיך, בוודאי הוא משוקע במדור הקליפות, כי הוציא את עצמו מן הכלל וכפר בעיקר, שאמר היכן אלוקיך, ונדמה לו שבמקומו אין שם אלוקים. אני תכף אסביר את זה. בכן תאמר לו, אפילו במקומך שאתה משוקע במדור הקליפות, גם כן שם תוכל למצוא אלוקותו, כי הוא מחיה את הכל, כמו שכתוב, ואתה מחיה את כולם. אז בא בן אדם ואומר לך, תגיד לי, איפה הקדוש ברוך הוא שלך? אז אתה מסתכל עליו ואומר, טוב, טוב, תדע לך, הקדוש ברוך הוא שלי הזה, הוא גם, אפשר למצוא אותו גם בכרך גדול של רומי, גם בניו יורק, וגם ב... לא יודע איפה זה כרך גדול של... אה? ברומא. גם ברומא. אה? הייתי בפריז וגם ברומא. הנה, זה יש לך לפי השיר. ואז הוא אומר, אם באדם שואל אותך איפה הקדוש ברוך הוא שלך, איפה אלוקיך, זאת אומרת שהוא משוקע במדור הקליפות. איך? למה? מה קשר הקליפות? למה? כי הוא הוציא את הכלל, כי בגלל שהוא הוציא את עצמו מן הכלל וכפר בעיקר, שאמר היכן אלוקיך, נדמה לו שבמקום שהוא נמצא אין שם אלוקים. הוא אמר להגיד, הנה זה, הנה זה פה, הנה אלוקיך הוא פה. אני רואה את הקדוש ברוך הוא בכל מקום. אם הוא אומר איפה הקדוש ברוך הוא, איפה הקדוש ברוך הוא שלך, אלוקיך, אז זה אומר שהוא לא רואה, הוא לא רואה את מציאות השם, הוא לא חי את מציאות השם, והוא חושב שבמקום שלו, במקום של הקליפות, אין אלוקות. ואז אתה עונה לו, כן, גם במקום שאתה נמצא, זה לא יעזור. גם במקום שאתה נמצא, יש קדושה. רק אתה צריך עכשיו לקחת ולהתחיל לבחור ולטפס החוצה מהבור שקרית על עצמך. משם אתה יכול לדבק את עצמך בו יתברך ולשוב אליו בתשובה שלמה, כי לא רחוקה היא ממך. אלא שבקומך שם רבו הלבושים. זאת אומרת, אותו אחד, הוא אומר לך איפה הקדוש ברוך הוא, והוא מאמין שאין את הקדוש ברוך הוא איפה שנמצא, למה? כי הוא מרגיש שהוא במקום לא טוב. זאת אומרת, תדע לך שגם במקום שאתה נמצא, יש שם את השם יתברך. רק מה? יש לזה הרבה הסתרות, הרבה לבושים, אז אתה לא רואה את זה. אבל זה שם, זה המציאות. וכל מה שאדם הולך ממדרגה למדרגה, ככל שאדם עולה ממדרגה למדרגה, הוא מתקרב יותר אל השם יתברך. ויכול להידע את השם יתברך בהבנה יתרה. כי כל מה שהמדרגה יותר עליונה, זה מה שדיברנו עליו קודם, ככל שאדם עולה לעולמות רוחניים יותר גבוהים, נתמעטו הלבושים ונתמעט הצמצום, ואז הוא מקורב יותר אל השם יתברך. ויכול לאהוב את עצמו, תראו איזה משפט פה, יכול לאהוב את עצמו עם השם יתברך באהבה יתרה. שזה המקום שבאדם, באמת כל הבלבול וכל הטעות, או הרבה מהבלבול והטעות שלנו, זה המקום שבאדם לא מרגיש שהוא אוהב את עצמו. לא מרגיש שאוהב את השם יתברך. לא מרגיש את החיבור בינו לבין השם יתברך. לא מאירה לו האור של הנשמה שלו. הוא מרגיש שאין אור. הוא מרגיש שאין טוב. במקום שהוא נמצא בו הרגע, הוא לא מרגיש את הטוב. ואז, הוא כביכול אומר, אני לא יכול פה לעבוד השם יתברך, כי אין פה טוב. וזה לא נכון. כי השם יתברך הוא ממלא כל הארץ כבודו, והוא תמיד אוהב אותך, והוא תמיד נמצא איתך. וככל שאנחנו מכניסים את זה הדעת שלנו, להגיד, קודם כל, מה שאני מרגיש, זה מה שאני מרגיש. אמרנו שיש את הנקודה העליונה, את הנקודה התחתונה. אני מרגיש את הנקודה התחתונה. אני מרגיש שאני קודם כל מודה בזה בהתבודדות, אני מודה בזה בשיחה עם החבר, או עם אשתי, או עם בעלי. אני מרגיש עכשיו לא טוב. מה הכוונה?
מה זה לא טוב? לא יודע, סתם, אני מרגיש שעמום, אני מרגיש סגירות, אני מרגיש תסכול, אני מרגיש בלבול, מרגיש חוסר רצון, לא יודע, מה שאני מרגיש, בעיניים יכול להגיד, באותו רגע משהו מרגיש. אחרי זה לבוא ולהגיד, טוב, אבל מה האמת פה? מה האמת? שבית השם באך לא נמצא איתי? שאם אני מרגיש חוסר אהבה לעצמי, או שאני מרגיש לא אהוב, זאת היא האמת? או שזה חוויה שנמצא בה? זה איזשהו דמיון ש... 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 שגדלתי ו... שגדלתי לתוכו, והתחלתי, והאמנתי בו. ומה האמת? האמת שמלוא כל הארץ כבודו. האמת ששם באך אוהב אותי. האמת שאני חשוב בשם באך. האמת ש... שאני רצוי. האמת שיש בי נקודה טובה. אז זה האמת שהיא מהדעת. ורבנו מלמד אותנו להחזיק את שני ההפכים האלה. את האמת הרוחנית הגבוהה, ואת המקום הרגשי שאני חי בו, שאני מרגיש אותו. ולא לזלזל באף אחד מהם. לא לבוא ולהגיד, ככה אני מרגיש וזהו, מה לעשות? ככה אני מרגיש, זה מה שאני רואה. המקום הזה הוא לא קדוש, כביכול. המקום הזה הוא לא... אין בו אלוקות. המקום הזה הוא גשמי. זה מה שאני רואה, זה מה שאני מרגיש. אני מרגיש עכשיו שסגור, מרגיש עכשיו חוסר תקווה. בסדר, זה מה שאתה מרגיש, זה מה שאתה רואה, יופי. זה טוב שאתה מודה בזה. ומה האמת? הצדיקים אמרו, קודם למדנו בתחילה שדיברנו על זה, איך אני יכול לחבר בין המקום הטוב לבין המקום המעיק, על ידי התורה ועל ידי הצדיקים. אני מאמין שהצדיקים מה שאמרו זה אמת. אני מאמין שמה שכתוב בתורה זה אמת. זה אמונה. מה האמונה? מה אני יודע? שמלוא כל הארץ כבודו. אבל אני לא מרגיש את זה. אני מרגיש שהארץ מאוד לא כבודו. לא מרגיש פה כלום. נרגיש את החלל הפנוי הזה. טריק הזה. אז תתחיל להתפלל מהמקום שלך. תתחיל לקרוא לשם יתברך מהמקום שלך. בעזרת השם שבוע הבא נדבר על תורה שנקראת איה. נקווה, נראה, אולי זה ישתנה לנו תורה אחרת. אנחנו נדבר עליה. כשנדבר עליה, על תורת איה, אז שם רבנו מדבר על זה. מה קורה כשבן אדם, היא מאוד קשורה גם לתורה הזאת, מה קורה כשבן אדם מגיע למקום שבו הוא לא רואה שום אור. חושך מוחלט. אם הוא רואה קצת אור, אנחנו נדבר על תורת הזמרה, אז זה כבר טוב. אבל אם הוא לא רואה כלום, הכל נראה לו חשוך לגמרי. מה הוא עושה שם? איך הוא יוצא מהחושך הזה? זה עוד פרומו, אני אעשה לכם חנה. כן. יש שאלה. כשאתה אומר, לא יודע אם אתה מתכוון לבן אדם דתי, שהוא מאמין שיש אלוהים, והוא נמצא בתיכאון, בחושך, בכל בזה, או שבן אדם חילוני שחושב שהגוף והוא עושה את עצמו. על מה הדוגמה שנתת, למי שייך? כי אם זה לבן אדם דתי, אני חושב שהוא לא יכול ליפול על דבר כזה. למה? כי אתה אומר שצריך למצוא את אלוהים בכל מקום. נכון. אם אתה הולך 3 פעמים ביום להתפלל לאלוהים, כן. סימן שאתה מאמין שיש אלוהים. רגע. אז אתה לא יכול ליפול ולהגיד אני בחושך, למה? אף אחד לא יציל אותי. למה לא? לא... רגע, בוא נבין משהו. הוא לא דתי. הוא סתם מתפלל לאלוהים, והוא לא מרגיש שאלוהים איתו. אם אתה אומר לי על בן אדם חילוני, אני איתך, יש הרבה חברים ככה, אני נלחם כל הזמן איתם. לא, הנקודה... מה שהם רואים... הנקודה היא כזאת. אנחנו רוצים ללמוד לאט לאט את המהלך הזה שרבנו מדבר עליו, שיש שכל ויש לב. הלב, הרבה פעמים, לא מעניין אותו מה שהשכל חושב. השכל, תחשוב עכשיו שיש לך ילד בן 3. הוא רואה פתאום את הסוכר הזה. כזה. אבא, תקנה את הסוכר הזה. לא, זה לא טוב לך לשיניים. כן. אבא, אני רוצה את הסוכר הזה. אני רוצה את הסערות סבתא כזה. זה לא דוגמה. זה לא אותו דוגמה. למה? שאמרת. למה לא? הוא בלב... כאבא, הוא בא ואומר לו, תשמע, זה לא טוב בשבילך. כן. אבל הילד, הוא יודע שיש אבא, והוא סומך על אבא שיגיד לו זה. רגע. בן אדם נגיד שהוא מתפלל 3 פעמים... הוא צורך שהוא רוצה. רגע, בדיוק. הילד רוצה, הוא סומך על אבא? הוא צורך שהוא רוצה את זה. הילד הוא צורך.
אבל... הוא שוכב על הרצפה ובועס, הוא עושה עכשיו את הסוכה. אבל אם אני יודע שיש אבא, אז אני סומך עליו, אני כועס עליו. זה גם אותו רגע. זה גם אנחנו לפעמים עושים דברים שאנחנו יודעים שהם לא טובתם. לא, הדוגמה שהוא אומר זה כאילו, אני יודע שיש אבא, הוא יודע שהוא סומך עליו, שאני סומך עליו, אבל אני כועס עליו. לא שאני בדיכאון בגלל זה, כי אין לי מישהו שיציל אותי. אני יודע שחס וחלילה יקרה לי משהו, יש את אבא שיבוא יציל אותי. כן, אבל הרבה... זה הדוגמה, זה רלוונטי. אני אגיד לך מה. אולי... יש שכל. יש דברים שבן אדם יודע בשכל שלו. ויש את הלב שלו. והלב, בלב, יש הרבה פעמים הסתר. יש, זה נקרא מוכרין דקטנות, קטנות. יש מצבים של גדלות, שבן אדם מבין, מחובר למה שהוא מבין. ויש מצבים של קטנות, שהוא לא מחובר למה שהוא מבין. אתה אומר לו, ואתה זה, אתה אתמול אתה אמרת לי שככה ככה, בסדר, אז מה, אתמול אמרתי לך. אבל מה שאני מרגיש, זה לא שאני הולך לפעול לפי זה, אבל זה מה שאני מרגיש. אתה לא מבין מה אני מתכוון? לא מתחבר לי את עניין שבן אדם שמתפלל שלוש פעמים ביום על אלוהים, כן. ואומר את התפילה 18, כן. ומניע תפילים והכל, כן. הוא יעני מחובר לאלוהים ב-100%. לא. זה לא נכון. רגע, הוא מאמין. הוא דתי רק בגלל דורות ולא, והוא לא מוצא את עצמו בתוך הדת. יכול להיות גם משהו באמצע, מה הכוונה? הוא מאמין שזאת היא האמת. אבל הוא יכול להיות שהוא לא מרגיש עכשיו. יכולים להיות שלבים בחיים. הוא מאמין שזאת היא האמת, אבל יכול להיות שהוא לא מרגיש בלב. הוא רוצה להרגיש. הוא הולך לשיעורים, הוא הולך להתבודד, הוא לומד. הוא כרגע לא מרגיש, הוא רוצה להרגיש. הוא מאמין. אני תמיד חשבתי שבן אדם דתי, כן. הוא יש לו את ה וגם הוא קורא בתורה וכל מיני דברים שמלמד אותו שבחיים לכל דבר יש את השיעור שהוא צריך לבוא. זה נכון, עכשיו, זה בדעת. עכשיו, אם הוא לא מגיע למסקנה, זה משהו או במשפחה, או משהו... אנחנו עוד... יעני, בעיצור שלו, משהו... אנחנו עוד נדבר... לא. אנחנו עוד נדבר על זה, אנחנו צריכים תכף לסיים, אבל אנחנו עוד נדבר על זה. זה נושא... המקום הזה של השכל ושל הלב הוא מאוד מאוד עמוק. הפער בין השכל לבין הלב, וזה העבודה שלנו. כי זה מה שאמרתי קודם. זה שהקדוש ברוך הוא ממלא כל עלמין, זאת היא האמת, זה אמת. היא יכולה להיות בשכל שלנו. עיקר העבודה זה, עיקר הדת היא בלב. איך אני מביא את זה לתוך הלב שלי? איך אני חי את זה בתוך החיים שלי באמת? איך אני חי את ההבנות הרוחניות בתוך החיים שלי, ולא בצורה שמנותקת מהלב שלי? יש פתרון שהרבה פעמים אנשים עושים, הם מתעלמים ממה שהם מרגישים. בכל מיני שיטות. גברים יותר חזקים בזה. נשים, יש גם שיטות, אבל גברים יותר זה. מה, לא? יותר נשים חזקות. כן? טוב. בנקודה מה, בניתוק מהלב? טוב, לא יודע, אתה לא יודע איזה. יותר מעשיות, ברגע שאתה יותר מעשיית, יותר... כן, אבל טוב, נדבר על זה עוד. אבל בכל מקרה, שניים בעייתים, שידעו פשוט לכולם. הלב שלי זה איפה שאני, מה שאני מרגיש. וזה כמו הילד הקטן הזה שאני צריך ללמד אותו. אז באמת, אם מישהו לימד הרבה את הילד, אז זה כבר אחרת יכול להיות. למרות שגם שם, זה כל הזמן עוד עומק ועוד עומק. אבל רבנו אומר לנו שיש נקודה גבוהה של השכל הרוחני, ויש נקודה נמוכה, והנקודה הנמוכה כל עוד שאנחנו בגלות, היא תמיד שבורה בצורה כזאת או אחרת. והעבודה שלנו זה להביא את האור הרוחני הזה לתוך החיים שלנו. להביא את האור הרוחני הזה מהשכל לתוך הלב. שכשאדם אומר אין עוד מלבדו והכל לטובה, ככל שהוא עושה עבודה פנימית, הוא יכול יותר להביא את זה לתוך החיים שלו. יותר להרגיש את זה במקומות שלפני זה הוא היה מנסה לדחות אותם ולהילחם איתם. אז כדי להביא לשלום בתוכנו, ותוך להביא שלום בתוך החיים שלנו, אנחנו צריכים להתחבר לתורה ולצדיקים, שזה בעצם להתחבר להבנות הרוחניות האלה. לזכור את זה, להתפלל על זה, ללמוד את זה, לקרוא את זה שוב, לדבר על זה עם חבר, לדבר על זה עם עצמי. הכל לטובה, רגע, אבל אני לא מרגיש ככה, אוקיי? אבל זה לא האמת. טוב, נכון. ומצד שני, להביע את מה שאני מרגיש. כי אם
כי אם אני לא נותן מקום לרגש האמיתי שלי, אז זה לא באמת משפיע עליי. אז זה נשאר במין סובב כזה, זה נשאר במין מקיפים, במין רעיונות. כדי להכניס את זה לתוך החיים שלי, אני צריך לתת את המפגש הזה בין מה שאני מרגיש לבין מה שאני מבין. ואמרתי את זה לפני כמה פעמים, שאפשר כל הזמן, זה כאילו צריך להחליט במה אתה מחזיק. אם בן אדם מחזיק בלב של, בדעת שלו, בתור יציב, מקום יציב, אז הלב יכול לעלות ולרדת. פעם הוא ככה, פעם הוא ככה. אם בן אדם מנסה את הלב להחזיק, כביכול כסטטי, אז הדעת נשברת. אז פעם אחת הוא ימין ככה, פעם אחת הוא ימין ככה. אז עדיף להחזיק את הדעת, את השכל קבוע, ללמוד מה שהצדיקים אומרים, ולהתיישר כל הזמן לפי האמת שאנחנו עומדים בספרים שלהם, ולתת ללב שלנו את החופש, להרגיש ככה, להרגיש ככה, לשמוע איפה אני נמצא. ובהתבודדות, זה מקום שאני יכול לגלות הרבה פעמים איפה אני נמצא ומה קורה איתי. אמרו שהאמונה מתחילה איפה שהשכל נגמר. זה עוד בחינה. נסחק נעשה עוד... נכון. יש עוד שאלות? כאילו כשדיברת על שבן אדם הוא יותר עליון או עולמות עליונים, בעצם כאילו אתה עשית כזו תנועה כאילו שהוא עולה למעלה, אבל בעצם מה שלהיות עולם, כאילו להתעלות, זה יותר להיות מחובר וכמה שיותר רע לי וזה להרגיש שם את השם, נכון? זה כאילו לא לאן עולים, כאילו איפה שאני נמצאת, אז שם אני הכי מחוברת, כאילו שאני הכי מורידה את הדעת למציאות שלי, שמה זה כאילו... זאת היא העבודה, אבל בתוך העולמות, יש כל מיני עולמות רוחניים. זה לא שאם אני צדיקה, אז אני לא מגיעה לסיטואציות של לעבוד עם גויים ודברים כאלה, כאילו. יותר קל לי לראות שאני עובדת עם הגויים, יותר קל לי לראות שמה את מציאות השם. כן, אבל בכל זאת, מה שרבנו אומר, קודם כל זה גם נכון, אבל גם כן יש עולמות רוחניים, אני אתן לך דוגמה. כשאת יושבת עכשיו בבית שלך, במקום ניטרלי ורגוע, ולא מתעסקת עם הנקודה הגשמית עכשיו, את כאילו יושבת עם קוסטל, לא יודע, זה, את לא, ואז, ואת חושבת על מלוא כל הארץ כבודו, וחוזרת על השיעור של כותב מוהר"ן, ומדברת עם איזה חבר, אז את עולה לאיזשהו עולם מחשבה רוחני, בסדר. כאילו מה שאני חשבתי לפני כאן, אז זה כאילו דבר שאני כן מבינה. לא, אז באמת, מה שאת חשבת... לא נראה לי שאני אשב, אני אחשוב על... בסדר, לא אמרתי... זה לא אמרתי שאת צריכה לעשות את זה, אני רק אומר שרבנו מסביר שככל שבן אדם נמצא בחובה לעולמות רוחניים יותר גבוהים, אז שם הקדוש ברוך הוא גלו יותר. אבל זה שהוא גלו יותר שם, זה לא אומר שזאת היא העבודה. הוא מסביר פה להפך שהעבודה היא כמו שאת אמרת. בתוך המקום שנמצא בו, שהוא מקום גשמי, איך אני אביא את אור השם לשם? הוא פשוט אומר, סתם שתדע, שככל שאתה בעולם רוחני יותר גבוה, אז האור האלוקי גלוי שם יותר. זה לא שמה, איפה, כאילו, משהו, אני חושבת על עצמי כאילו, כשאני אהיה צדיקה, כאילו אנחנו לומדים פה, איך... מתאמנים להיות צדיקים. הארגז הכלים שלנו. נכון. אז אני אומרת, השאיפה שלי... ושכל דבר שמישהו אומר לי, בכל סיטואציה שאני נמצאת שהיא קשה בזה, אז אני לא נשברת ממנה או מתייאשת ממנה או מזה, אלא אני מיד קל לי להבין שאני רואה שם את הקדוש ברוך הוא. מעולה. זה מה שאני אומר. זה כאילו מה שאני מרגישה שאני יכולה ללכת עם זה. זאת היא התורה. שפעם ואני אחשוב. זאת היא התורה, נכון. כאילו שאני אהיה רב נחמן. רגע, את צודקת. זאת היא התורה הזאת. זה מה שאנחנו עומדים, זה בדיוק מה שאנחנו עומדים היום. זה נבואה שמרשימה את עצמך. קודם כל, בעומק את צודקת. מה הכוונה? מה שנקרא תכלית, בתכלית, רבי נחמן יגיד, נכון, זה באמת העניין. להביא, למה? כי זה הגילוי הכי גדול. אם תצליחי, למרות תנאי החיים החיצוניים, והבלבול הכביכול של המציאות הגשמית, לראות השם ועכשיו, עשית הדבר הכי גדול שיש. הצלחת לראות
ולהכניס את מציאות השם בתוך המקום הכי גשמי. בסדר? אבל המקום הזה הוא המקום הכי גשמי. הוא רק מספר לנו, רגע, לא בתור עבודה בשבילך כרגע, הוא רק מספר לנו שיש כל מיני עולמות רוחניים, ומי שנמצא בעולמות רוחניים האלה, מציאות השם בעולמות הרוחניים האלה היא גלויה יותר. זה הדבר שגלויה יותר, זה שאני נמצאת בסיטואציה שחורה, ואני רואה שם את מציאות השם, זה מראה שאני צריכה. אבל זה מתוך, נכון, זה מתוך העבודה שלך, רגע, אבל זה מתוך העבודה שלך זה נהיה גלוי שם. את לקחת את העולמות הרוחניים צד העניין, והכנסת אותם לפה. את לקחת את האור הרוחני שנמצא, את הצלחת לגלות את האור הרוחני במקום שיותר קשה לגלות אותו. הוא אומר... מה יכול להיות יותר מזה? אני לא אמרתי מה יותר. אני לא תיארתי מה יותר. אני רק אמרתי שיש עולמות שנקראים עולמות יותר רוחניים. לא, אבל גם... טוב, אני אסביר משהו. רגע, אני אסביר משהו. יש תורה, תורה בלקוטי מוהר"ן, שנקראת תורה ממתת. אם צריך להסתכל. אולי פעם נדבר עליה. כל פעם אומר, אולי פעם פותח חלונות לאות תורות, נראה מה נעשה. בתורה הזאת, רבנו מדבר על השתלשלות העולמות. הוא מביא מהאריז"ל את השתלשלות העולמות. מהעולמות הרוחניים ביותר, אל העולמות הגשמיים ביותר. מהספירות הגבוהות ביותר, עד ספירת המלכות הנמוכה ביותר. ובסוף הוא אומר, וכל העולמות הרוחניים הגבוהים האלה, עם האורות הענקיים וכל הזה, כל המשמעות שלהם זה כדי להאיר במקום הכי קטן. אז זה מתאים למה שאת אומרת. אבל זה לא מבטל את זה שיש עולמות רוחניים גבוהים. פשוט זה רק אומר שכל התכלית שלהם זה כדי להגיע למקום. זה ברור?